אוקיי, שלום נוגה. אנחנו ב-13 לנובמבר, אנחנו באימון קואוצ'ינג ראשון. איך עבר עלייך השבוע? כמה דברים. היו ימים שלך לישון רעבה? כן? כן. למה? כי לא מצאתי מה לאכול בערב. אבל הייתי מאוד גאה בזה. כי זו תחושה של אף פעם לא עשיתי דבר כזה. תמיד, ברגע שמתחיל קצת לקרקר, אז הייתי הולכת לאכול. בפעם לא הלכתי, כי הרגשתי, ואני ממש ככה, איך אומרים, אני כבר בראש, אני כבר שם. יכול להיות שאני לא רזיתי, כי אני עוברת כל מיני תהליכים והכל, אבל אני הרשיתי לעצמי ללכת לישון עם בטן מקרקרת, שזה דבר באמת חדש. התחלתי לאכול קצת יותר מסודר, ארוחות בוקר אני התחלתי להכין בבית, ואז כשאני הולכת לאירועים אני לא רעבה. וזה דבר מאוד נחמד, אני לא נוגעת באוכל באירועים. כבר פעמיים הייתי באירועים ולא נגעתי באוכל. מה זה אוכל באירועים? עוגות, עוגיות, כל המתוקים האלה, בורקסים. לא נגעתי, ואני מאוד גאה בעצמי. אוקיי. אז רגע, אנחנו עכשיו צריכים לעשות קצת סדר, כי צריך להדגיש, אנחנו לא נפגשים פעם ראשונה, אנחנו כבר דיברנו, עשינו איזו שיחונת קודמת, וסיכמנו על איזשהו צעד יישומי ראשון. נכון. שזה היה משהו שקשור להפחית במתוקים בסוף הארוחה. להפחית במספר העוגיות בסוף הארוחה. כן. את לקחת את זה כמה צעדים קדימה. כן. ותשים עוד צעדים על דעת עצמך. כן, כן, כן. אני פעם ראשונה שאני חדורה באנרגיות וברצון אדיר. אבל אני אחזור על מה שאמרתי לך פעם הקודמת. אנחנו נורא רוצים, אנחנו שועטים קדימה לתוך הדבר החדש בחיינו. כדאי לנו טיפה, תדעת, לקחת את זה, איך אומרים, שבויה, כי יש בזה חוכמה מאוד גדולה, עיונית, בעניין של צעדים קטנים. למה? כי כשאת עושה דברים מאוד קיצוניים, איזשהו טראומה, את מעוררת איזשהו טראומה אפילו בגוף, כלומר, יש כאן משהו חדש גדול קורה והמון שינויים, וזה עלול ליצור איזשהו ריבאונד, גם כשאנחנו עושים את זה בכושר, דרך אגב, אותו דבר. לפעמים אני יכול יותר, ועדיין אני לא עושה, כדי לא לזעזע יותר מדי, כדי לא לגרום לאיזושהי התנגדות של הגוף, שיעשה לי איזושהי פציעה ויגיד לי, סטופ, אדוני, לא מקובל עליי השינוי קיצוני. אוקיי, אבל, אני באה מעולם מאוד לא מסודר. ומה שאני רוצה לרכוש זה הרגלי תזונה נכונים. לא רק על כמויות, אלא גם על איכויות. אז מה שאני עושה עכשיו, אני עושה את מה ששנים אני הייתי צריכה לעשות. אני מבין אותך מצוין. ככה שזה בא וזה מתלבש לי כדבר שנכון לעשות אותו. אני בטוח. אנחנו נעשה את כל הדברים האלה. יש לנו 3 חודשים לעשות את זה. אוקיי. כמו שדיברנו קודם, המטרה שלנו היא שבסופם של 3 חודשים האלה, יהיה לך לכם את ההרגלים האלה. נכון, אני מרגישה שאני כאילו, יש לי תחושות מאוד מוזרות, כאילו אני מחנכת את עצמי מחדש, כאילו שאני, זה כמו לידה מחדש, אני צריכה הרי את השינוי הזה בחיים, אני צריכה להתחיל פרק חדש והכל, וזה נורא עוזר לי, המסגרת הזאת. למה את צריכה? נורא עוזר לי, מפני תשמע, אני כבר מעל 50, ואף פעם לא היה לי סדר בנושא של אוכל. לא היה לי שום ארגון בנושא הזה. אז מה? אז זה חסר לי. אז למה אני חייבת, כי אני צריכה את זה לעצמי. תשמע, אני נשארתי לבד, יש לי 3 ילדים. כן. אז? תראה, אחי כל הזמן אומר לי, אחי כל הזמן שנים ככה, אומר לי שאני צריכה לחזור ואני צריכה לחזור. ועכשיו הוא שינה גם את המנטרה, הוא אומר דבר כזה, נוגה, אני לא ראיתי שמנים זקנים. וזה נופל על אוזניים נורא קשובות. וזה נכון. מה נכון? בגלל מגיע לאן שאני רוצה להגיע.
אני אגיד לך לאן אני רוצה... אני צריכה לחיות בשביל הילדים שלי, אין לי משהו אחר. את לא צריכה, נו. אני חייבת, אין דבר כזה לא. אני חייבת. יש לי 3 ילדים? כן. ואת? תמשיכי את המשפט. אני צריכה ואני חייבת ואני מוכרחה. למי את חייבת? לעצמי ולהם. אוקיי. הגיע הזמן שאני אעשה משהו. מה המילה חובה? איך את מרגישה שאת אומרת את המילה חייבת או חובה? אני מרגישה שזה בוער לי בעצמות. בוער? את ניתן לשייך את זה למשהו אחר חוץ מלחובה או לצורך? לרצון. רצון אדיר. מעולה. לרצון אדיר. אז בוא ננסח את זה שוב. אני רוצה לעשות את השינוי הזה. אוקיי. אני לא כל כך, תשמע, הלרזות אצלי, אני כל הזמן אומרת, הלרזות זה תוצר לוואי. אני רוצה לשנות את החשיבה, אני רוצה לשנות את סדר העדיפות שלי, וכמובן שדרך כל זה אני גם רוצה לרזות. אנחנו דיברנו על תהליך של 3 חודשים. אנחנו רוצים לדעת בסוף ה3 חודשים האלה אם התהליך הזה הייתה הצלחה. נכון. ולכן אנחנו רוצים להגדיר מה את רוצה שיקרה בעוד 3 חודשים. אוקיי. אז בואי ניקח את אני רוצה לרזות וניתן לו את הנופח של... איך אני רוצה לראות את עצמי? מה את רוצה שיקרה עוד 3 חודשים? כן. קודם כל אני רוצה לאבד 10% ממשקלי. 10% ממשקלי? למרות שזה... אוקיי. יכול להיות, תשמע. אפשר להציב, אני חושבת ש... אני עכשיו אמור לשאול אותך מה משקלך. ואני אמורה לא לגלות. אתה יודע מה? בוא נשאיר את זה בסוף. בסדר. בסוף נחשוף את המשקל. אוקיי, אז אנחנו אומרים 10% ממשקל. 10%, בגלל זה כן, 10% ממשקל. כיוון שאני יודע את המשקל, אני מתרגם את זה מיד ל10%, ואני אומר שזאת מטרה מאוד, רף מאוד גבוה שמת לתהליך של 3 חודשים. אוקיי. אבל מבחינת המאמן בריאות שלי, אוקיי, זה נכון, כן, זה אומנם ברף הגבוה, אבל זה נכון, כן, מבחינה בריאותית, זה עדיין נחשב בתוך הטווח המומלץ, כלומר, אנחנו לא רוצים להרזות יותר מדי, לא, ברור. כמו שדיברנו, כי יותר מדי זה לא טוב לגוף ולא בריא, אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה הדרגתית. מה שאמרת עכשיו, אפשרי, אני מתחבר איתך. אז אני רוצה לרזות, או לרדת במשקל, ב10% ממשקלי, אוקיי? ובואו נמשיך את המשפט, כי סתם הרזייה זה בשביל מה? אם את יכולה לראות את התמונה הזאת? אני מרגיש פנטסטי. ואת רוצה להרגיש פנטסטי? כן, בסדר גלורי. מעולה. לא מסתדר. אני רוצה לרזות 10% ממשקלי ולהרגיש פנטסטי. כן. אוקיי, את ה10% אנחנו נוכל למדוד ולראות אם הצלחנו. היקפים גם. היקפים גם. בעיקר היקפים, דרך אגב, אני חוזר על זה כי אנחנו בהקלטה. אני לא שוקל בדרך כלל מתאמנים, כמו שאמרתי לך, אני בדרך כלל נצמד רק לסרט מדידה, כי המשקל בעיניי הוא בעייתי, מהרבה בחינות, אני אסביר את זה בהמשך בתוכנית. כרגע לצורך הריאליטי ולצורך ההמחשה אנחנו כן צילמנו משקל וכן אנחנו מדברים על משקל, אבל זה לצורך התוכנית בלבד. אנחנו תכף נעשה מדידת היקפים, אולי כבר ירדת קצת, אז זה על החשבון, אבל כן. אז יש לנו מטרה אימונית שנקראת, אני רוצה לרזות 10% ממשקלי ולהרגיש פנטסטי. ולהרגיש מצוין. אז את שניהם אנחנו יכולים לדעת עוד 3 חודשים, איך את מרגישה ביחס להיום ואיך ירדת במשקל ביחס להיום. אוקיי. עכשיו בואי נשאל אותך, מה את חושבת שהדבר כרגע, את עשית הרבה צעדים בשבוע הזה מתוך עצמך, מתוך ההבנות שלך, מבחינת התהליך, מה כרגע הדבר שייתן לך את הפוש הכי גדול לדעתך כדי לצאת לדרך ולהגיע ליישם את המטרה? מבחינת התהליך? כן. על מה את רוצה, אם עכשיו אני נותן לך אפשרות, על מה היית רוצה לדבר איתי היום,
אני יודעת שיש איזשהו חלון הזדמנויות של אוכל שהוא קשור לאימון. זאת אומרת, ברגע שאנחנו סופים, עושים אימון, אז איזשהו חלון הזדמנות שאני יכולה לאכול בו. ואז זה נשרף. זה נשרף קצת מהר. אני לא יודעת, אני צריכה שאתה תסביר לי את זה. את רוצה... אני צריכה שאתה תסביר לי את זה. כי אני שמעתי ויש מקום שאחרי אימון. כן. כדאי לאכול ישר אחרי זה, כי זה נשרף מהר. ואז זה סוג של חלון הזדמנות שאני יכולה לנצל את זה. את אומרת שאת רוצה, אני מתרגם מה שאת אומרת. טיפים. טיפים. כן. אנחנו דרך אגב, בעוד זמן קצר אנחנו ניכנס לסטודיו ואנחנו נעשה אימון כושר ראשון. אנחנו ניקח משם גם ככה כמה דוגמאות, ואנחנו נדבר שם על עניין הכושר. תוך כדי האימון אני גם, בזמן שאת תלכי קצת, ואני אדבר איתך גם בנושא הכושר. את אומרת שכרגע מה שאת רוצה, אם אני מבין נכון, זה להבין את הקשר בין הפעילות הגופנית שאת מתעדדת לעשות, לבין התזונה הנכונה. אוקיי. בסדר. גם רוצה להרגיש את הגוף, כמו שאתה הסברת לי פעם שעברה, שזה נורא מעניין אותי, להבין מה הגוף אומר לי, ואני לא יודעת, אני לא מצליחה לזהות את זה. וזה דבר נורא נורא חשוב לי. זאת אומרת שברגע שיש איזושהי תחושה, את יודעת כתוצאה ממה זה, האם זה רעב, האם זה התרגשות, שזה גם כסוג שגם כשיש לך את אותם פרפרים בבטן, לדעת לזהות את זה, מה אומר כל דבר. להבין את הגוף, יש בינינו חוסר תקשורת. אני לא מבין את הגוף, אני אומרת לך את האמת. מה משני הדברים שאמרת עכשיו יותר נראה לך כרגע משמעותי? כן, נורא חשוב. כן. כן, בהחלט. אוקיי, אז בואי נדבר על זה. יאללה, אוקיי. בואי נשאר בנוח. תעשי לעצמך, תשבי בנוח. אוקיי. נוח לך? כן. תפריע? כן. תיקח נשימה אחת, עמוקה לבטן. מרגישה את הנשימה שלך? כן. איפה? באף. את מרגישה את האוויר מתחכך בנחיריים? בטח חזור לי בירד. מרגישה את החזרה בירד? את מרגישה גם את הבטן? גם. הבא? אוקיי, כן. את מרגישה שאת נשמת לתוך הבטן? כן, אני גם מרגישה את האוויר הקר שנכנסתי לחלק של הקרנית. תכניסי את האוויר ותכניסי אותו לבטן, נמוך. קודם כל למטה ובהמשך לבית החזה. בטן, בית חזה. מרגישה את הנשימה בבטן? לא. תעשי שוב. אוקיי. מה את מרגישה? כן, הבטן עולה ויורדת. איך את מרגישה את זה? לוחץ על מכנסיים, פחות לוחץ על מכנסיים. מרגישה את החיכוך של הבטן ברגל, אוקיי? בהתחלה קל לנו מאוד להרגיש את המקומות יש בהם חיכוך. אוקיי. עכשיו שנשמנו קצת, בואו נראה בגוף, מה את מרגישה כרגע בגוף שלך, איזה חלקים. בואו נתחיל עם כפות הרגליים. את מרגישה את כפות הרגליים? כן. מה את מרגישה? כי הן מחוצות לי על הרצפה, אוקיי. את מרגישה את המגע של הכף רגל ברצפה? כן. גם במגף. במגף? כי היא הנעל קטנה? לא, כי אני מרגישה את זה. אוקיי. בואו נמשיך למעלה, למעלה השוק. מרגישה? את השוק פחות. אוקיי. מרגישה את הירך כמובן. הגענו לירך, מה את מרגישה בירך? זה החיכוך שלו עם הכיסא. את מרגישה את המגע עם הכיסא. אנחנו עולים יותר גבוה, דרך גם לישבן, אותו דבר. אותו דבר. גב תחתון. כן, אני מרגישה את כל החלקים שבאים במגע, שמלווים את אוקיי, את מרגישה את הגב התחתון, את מרגישה את הגב במיוחד בחלק העליון, כי הוא לוחץ כרגע על המשענת יותר. האמצעי, אני לא נשארת. האמצעי.
את מרגישה את המרפקים שנוגעים בכיסא, במשענת, במסעד של הכורסה, ואת מרגישה את כפות הידיים שנוגעות ברגליים. נכון, בדיוק. ואת מרגישה את הנשימה שנכנסת דרך הנחיריים. כשאת זוכרת להרגיש את הנשימה שנכנסת דרך. שיחס לבטן. את מרגישה את הבטן. שזה משהו חדש. כן. כן? כן. את הרגשת פעם שאת נושמת לבטן? כן. הייתי שרה במקהלה. אז גם כן שם כל מיני אוויר שיוצא מהבטן. אז כנראה שאת לקחת משם ברכה גדולה מאוד של יכולת לנשום לתוך הבטן, זה לא מובן מאליו. לא, זה מודע. אוקיי, הרבה מאוד אנשים לא נושמים בבטן בכלל, אנחנו נדבר גם על זה. אוקיי, את כרגע הרגשת את הגוף. הרגשתי את הגוף. באופן מסוים. בדיוק. בדיוק. ברגע שהוא מתחקר משהו, שבא מגעים עוד משהו. ככה לדוגמת הזרועות לדוגמה, אני לא מרגישה. אוקיי, אני מאמין, ואני בטוח שבמהלך 3 חודשים, כשאנחנו נשב פה עוד 3 חודשים, אנחנו נחזור לסרט הזה, את תרגישי את כל הגוף שלך. אם לא, אז לא יישמתי, כי זאת המטרה שלך היא כאן, המטרה שלי שהמטרה שלך תצליח, אבל יש לי עוד מטרה נסתרת, והיא זאת. והיא תמיד המטרה שלי בכל תהליך אימוני, אוקיי? זה שבן אדם יהיה מחובר לכל הגוף שלו, עד הציפורן בזרת של הכף רגל הימנית. ואני כבר בסדר. גברת זרת חזרת. אוקיי? המודעות הזאת והיכולת להרגיש את הגוף כמה שיותר במשך היום, היא כלי שמאפשר ליישם בענייננו אכילה מהמקום של צורך גופני ולא מהמקום של צורך רגשי או מחשבתי. לפענח את הגוף. כרגע העלינו על פני השטח את אחד מעקרונות ההרזיה הנכונה על פי שיטתנו. אוקיי? אז יש לנו נושא ששוחחנו עליו ועשינו תרגול קטן שזה להתחבר לגוף, ואני רוצה להציע לך שבשבוע הקרוב עד השיחה הבאה שלנו, או שאת תציעי לי, איזה צעד את יכולה לעשות יישומי קטן, קצר, כל יום, איזשהו תרגיל? לנשום מהבטן. לנשום מהבטן. כלומר, את אומרת שאת זה דבר שאני תקציבי לעצמך איזשהו זמן? אוקיי. מתי? כן. אני יכולה בבוקר, אני יכולה לפני שינה. אני יכולה... מתי? בוקר פנורי. גם וגם? כן, בהחלט, זה לא בעיה. איך שאת פותחת את העיניים? כן. ולפני שאת עוצמת אותם? כן. במשך? נשימה. במשך? במשך כמה זמן שאתה רוצה? דקה. אוקיי. בערך. דקה. זה לא משנה. לנשום מהבטן דקה. כמה נשימות? בסדר. אוקיי? כמה נשימות? 5, 6, 7, 8 נשימות? אבל לנשום רגיל, לא לעצור את הנשימה. לא, טבעי, לא לכפות את זה, זה בא לנשום לבטן ולשחרר אוויר לאט, לתת לגוף לעשות את זה בדרך בקצב שלו, ולנסות לשים לב, אוקיי, מה את מרגישה בזמן הנשימה. את החיכוך, את הבטן, אוקיי? לא לכפות, אלא רק לנסות לראות מהצד כצופה מה את מרגישה, אוקיי? ולראות גם האם הנשימות נהיות ארוכות יותר, הנשיפות, האם הן מתארכות, הפרקי זמן בנשימות. צופה, לא לגרום לזה לקרות. אוקיי? אז זה התרגיל שאת עושה במשך כל ימות השבוע הבא. נשימה, דקה אחת. בוקר וערב. כן? בשבוע הבא אנחנו ניפגש תספרי לי על החוויות שלך מהתרגיל ומה זה נתן לך. אוקיי? בסדר. בואי ניגש לחלק הבא. אז באמת לך להתבדל. יש, סוף בסוף.